באטר צ'יקן, מנה שישראלים מאוד מאוד אוהבים, מגיעה מהמטבח ההודי עם השפעות אנגליות. בואו תראו איך עושים את זה. ההודים אוהבים להשרות את הבשר שלהם ביוגורט, במקרה הזה אני עושה את זה בגרסה הכשרה, ולכן אני מתחיל עם חלב קוקוס, אני לוקח ג'ינג'ר והמון ג'ינג'ר, ואני מגרר אותו על פומפייה דקה. מי שמצונן, תגררו ג'ינג'ר, תנשמו את זה, כמות מאוד גדולה באופן יחסי. מלח, קורקום תבלין שמגיע מהמטבח ההודי, צריך להיזהר איתו, כמובן להשתמש בקורקום טרי. יש לו ריח מאוד נעים, מאוד עדין, עם הריח חזק מדי, זה אומר שהוא כבר לא כזה טרי. חצי כפית, לא יותר. פפריקה מתוקה, גם לטעם וגם לצבע. מערבבים, פשוט מאוד. עכשיו תראו, המתכון המקורי זה עם חזה עוף, אני מאוד אוהב להשתמש בפרגיות. עסיסי, מעט שומני, זמין, יש את זה בכל סופר. ודבר אחרון, רוטב טנדורי. טנדורי זה תערובת תבלינים ארומטית שיש בה מיליון תבלינים. וואלה, זה טעים. שעה של מנוחה, אפשר גם לעטוף בננו נצמד, לשים במקרר כל הלילה. בואו נמשיך. בואו נכין את הרוטב, בעצם את הבסיס של המנה. עגבניות, בצל, ג'ינג'ר. אני משתמש בבלנדר מוט חזק, עוצמתי. אני מוסיף מעט חלב קוקוס, נניח חצי כוס. והבטחתי טוויסט, נכון? קשיו, המטבח ההודי. משתמשים המון בקשיו, כיף גדול. והכי חשוב, זה חייב להיות חלק לגמרי. צ'ילי אדום בסוף, אני אוהב חריף. מעט כוסברה. אני טוחן את הכל טוב, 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 זה חייב להיות מאוד חלק. אני יוצק שמן קנולה במקרה הזה, אני לא רוצה טעם של שמן זית כאן. חום בינוני גבוה, ואני צורב לאט לאט את הפרגיות. צריבה יפה מכל הכיוונים, ומחזיר לצלחת. ועכשיו אני מוסיף את הרוטב שלי עם העגבניות הקשיו הבצל, מוסיף את שארית חלב הקוקו שנשאר לי מהמרינדה של הפרגית, כמה כפות של טנדורי, איזה רוטב ריחני ומשגע. אני מערבב הכל, מוסיף את הפרגיות, 5 דקות בישול, זהו, זה מוכן חברים. אורז לבן זה התוספת האולטימטיבית לבאטר צ'יקן, במקרה הזה אורז בסמטי, הרוטב, אלוהים, כמה ניחוחות, אתם לא מבינים. צ'ילי, תכינו כוס מים קרים, זה קצת חריף, אבל זה טעים וזה כיף, ושיהיה לנו בתיאבון חברים, יאללה, תקראו לכולם לאכול. ערוץ האוכל